שלום לכם. חודש אלול החל, עוד כמה רגעים יקיץ הקץ על הקיץ, ותבוא התקופה המבורכת, המופלאה של ההתחדשות, של פריצת הכוחות, העוצמות, התמונים בטבע, ובתקווה גם בתוכנו. איך מתחדשים? לקראת שנה חדשה. בסדרה הזו נדבר על התגלות. נדבר על פנים שונות של התגלות, ונשאל את עצמנו על איזו התגלות אפשר לדבר כאן ועכשיו, בעידן שדומה שעונה על הקריטריונים המחמירים ביותר של המושג הסתר פנים. האם ניתן לראות את פני האלוהים? האם ניתן לחוות התגלות. איזו התגלות ניתן לחוות? איך אפשר לחוות אותה? ואיך אפשר לעשות את זה כאן על פני האדמה? את השאלות האלו נשאל. האם ההתגלויות מן העבר רלוונטיות אלינו? האם אנחנו יכולים להשתמש בהן, לחוות אותן כשערים, כמפתחות? או שהן כספר החתום עבורנו, מן אירועים עתיקים, מעוררי השראה אולי, אבל לא יותר מאשר מסגרת סיפורית להתרחשות בבתי הכנסת או בהתארגנויות קהילתיות למיניהן. נפתח בפרק הנוכחי בהתגלויות המקראיות הקדומות, בהתגלויות לאבות ולמשה. בפרקים הבאים נתקדם לתקופות מאוחרות יותר, ניגע מעט, נציץ אל ההיכלות, נאזין למרכבה, נקשיב לאנשי הסוד באלף השנים האחרונות, באירופה בעיקר, אבל לא רק, ונשאל את עצמנו גם שאלות של כאן ועכשיו, מן הדורות האחרונים וממש מזמננו אנו. מהי דמות האלוהים שיש לנו? היכן אנחנו מצפים לקבל התגלות? מהי ההתגלות האפשרית מבחינתנו? כל השאלות האלה תהיינה שזורות כמארג שינוע מתחת לשיח שלנו, והמטרה בדברים שלנו היא לא לחדש, אלא אולי לארגן את הידוע לנו באופן חדש. לפעמים כדי לחוות התחדשות לא צריך לעבור דירה, אפשר רק לעצב את המרחב. וזה מה שננסה לעשות כאן. להתגלות פנים רבות, אז והיום. בפרפרזה על דברי חזל אפשר לומר, כשם שפרצופיהם שונים וכשם שאישיותיהם של בני האדם שונות, כך פני ההתגלות שלהם שונים. ההתייחסות מעניינת לדבר הזה נמצאת כבר במדרש הקדום, המכילתא, במסכתא דבחודש, בספר שמות. אנוכי אדוני אלוהיך, למה נאמר? כלומר, למה היה צורך לפנות בגוף ראשון ולספר? למה היה צריך לפתוח את מתן תורה בהצהרה על שם הדובר? האם אין זה ברור כאשר האל מדבר אליך? מי מדבר אליך? אנוכי אדוני אלוהיך, למה נאמר לפי שנגלה על הים כגיבור עושה מלחמות, שנאמר אדוני איש מלחמה. נגלה על הר סיני כזקן מלא רחמים, שנאמר ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. וכשנגאלו, מה הוא אומר? וכעצם השמיים לטוהר. וכך ממשיכים חכמים ואומרים, אלא אנוכי אדוני אלוהיך, אני במצרים, אני על הים, אני בסיני, אני לשעבר, אני לעתיד לבוא, אני בעולם הזה, אני לעולם הבא, שנאמר, ראו עתה כי אני הוא. ואני חושב שאנחנו יכולים להוסיף. אני במהפכת העשייתית, אני בעידן המודרני, אני במהפכת המידע, אני בבינה המלאכותית, אני הוא. כל מקום שיש אדם שמדבר בגוף ראשון, חווה את ההווה ואומר אני, הרי שיש כאן פתח להתגלות. אבל בואו לא נקדים את המאוחר, ורק נאמר, השאלה שמעניינת אותנו, או שתי השאלות שמעניינות אותנו הם, א', מהם המאפיינים של ההתגלות? ואנחנו נחלק את זה לתקופות בישראל,
ובתרבות האנושית בכללה. כדי להבין טוב יותר את ההקשר, אנחנו צריכים יותר מאשר מילים. והשאלה השנייה היא מאשר רק לפגוש את המילים, את הטקסט, את המקורות עצמם. כדי להבין את האנשים שחיו שם כמה שיותר, ונעשה את זה בתאימות. שאלה שנייה וחשובה מאוד היא מה אנחנו יכולים לעשות עם זה כיום. איך אנחנו ניגשים לשאלה הזאת? אנחנו ניגש לזה בגישה של לימוד תורה ופנומנולוגיה. שאלה בעצם מילים גבוהות כדי לומר, כמו שילד שומע סיפור, באופן ישיר, פתוח, מלא אמון, קשוב, חווה כולו את החוויה ככל שניתן, אבל גם מתוך בחינה וניתוח והתבוננות על הדברים. אנחנו ננסה לשלב בין הדברים האלו, ומה שנעשה כאן זה רק מפתחות שעשויים, בתקווה, לעורר את הדעת לגעת בדברים האלו. הפרק הראשון בסדרה שלנו עוסק בהתגלות לאבות, ההתגלות בטבע. בואו נתחיל מההתגלות הראשונה, ואני אומר שזו ההתגלות הראשונה, ההתגלות לאברהם, ולא לאדם ולא לקין, שגם הוא מקבל מסר מעניין, חינוכי מרתק מהאל, וגם לא לנוח, אלא דווקא אברהם. כי אדם חווה את האל, הדיאלוג הראשון שמתקיים בין האדם לבין האל, נחשף בו אולי האינסטינקט הראשוני של האדם בבואו לעסוק, להתקרב, להתגלות. האינסטינקט הזה הוא פחד. את קולך שמעתי מתהלך בגן ואירה. הפחד. הפחד הזה יחזור על עצמו, וההתמודדות עם הפחד הזה תחזור על עצמה עוד בהמשך. אחרי שאדם מסביר לאל מה הוא עשה, האל נותן לו נאום חוצב להבות שמשאיר את האדם פעורפה מן הסתם ונטול יכולת תגובה, אין שם דיאלוג. אחר כך קין מקבל עצה קצת יותר טובה, איך להתמודד, נדמה כאילו הדמות האל כמין אב שחווה התבגרות בעצמו, קין לומד מהאל של הפתח חטאת רובץ והוא מקבל עצה טובה, אחר כך נוח, האל מציל אותו, אבל כל אלו לא דיאלוגים, אלא זה דיבור חד צדדי. הדיאלוג הראשון שמתרחש הוא כמובן עם אברהם. אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני אל אברהם במחזה למור, אל תירא אברהם. הדבר הראשון שהאל אומר לאברהם זה אל תירא. חוקר הדתות רודולף אוטו מגדיר את חוויית האימה, הפחד, שחווה האדם במפגש עם הנשגב, עם האלוהי, הוא קורא לה בלטינית מיסטריום טרמנדום. האימת הנוראות מפני האל, מפני העוצמה המתגלה. והאל המקראי, הדבר הראשון, האל כפי שהוא מופיע במקרא, הדבר הראשון שהוא אומר לאדם, לאברהם במקרה שלנו, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד, הכל בסדר, אתה יכול לפגוש אותי. ויאמר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי, ובין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. מה? או מה אני צריך? אני לא צריך שכר, או איזה שכר אתה יכול לתת לי? והנה אומר אברהם, הן לא נתת לי זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. איזשהו כאב שעולה בו נוכח ההתגלות הזאת. אברהם פותח בדיבור ישיר. הוא לא מדבר באופן עקיף. הוא אומר, הוא עומד נוכח האל, האל מתגלה אליו, והוא אומר לו, אל תירא, והוא אכן לא ירא, והוא פשוט אומר לו את אשר על ליבו. בכנות האברהמית הזאת, שחוזרת לכל אורך המופעים של הדמות הזאת, כי זאת יש לציין בכל ההתגלויות, מאפייני האישיות של האדם, הם נתיבי התקשורת בין האדם לבין האל המתגלה אליו. עמדה על כך באופן רחב ועמוק פרופסור חביב הבדיה בספרה המראה והדיבור על הקשרים שבין מאפיינים אישיותיים אפשר לומר לבין אופני התגלות. מיד לאחר מכן ממשיך הדיאלוג הזה ואברהם שואל את האל
ויאמר, אדוני אלוהים, במה אדע כי יירשנה? ויאמר, אליו קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת ועיל משולש ותור וגוזל, ברית בין הבתרים. וירד העית על הפגרים, יש שם ריטואל שהאל מסביר לו איך לעשות אותו. ויהיר שמש לבן, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. זאת האימה הנוראה של ההתגלות. ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, וכו' וכו' וכו'. ויהי השמש באה, ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד אש, אשר עבר בין הגזרים האלה. האם אנחנו מדמיינים את הדבר הזה? האם אנחנו מבינים שזה מה שנקרא פעם סרט? או VR? מציאות מדומה? חוויה שאנחנו ממש חווים אותה בכל רמח ושסע איברנו הגופניים והתודעתיים? כי כאשר העתיקים שמעו את הסיפור הזה, הם חוו אותו. לא היו להם כל המסכים החיצוניים והפנימיים שיש לנו היום. חוויית הסיפור הייתה אחרת. וזה פתח קטן. להקשיב לסיפור. לתת לדמיון, לעוף. הסיפור נועד להיות מסופר בתוכנו, לעורר בנו את החוויה בגוף ראשון. וזו ההתגלות הראשונה לאברהם. דבר ראשון, אל תפחד. אחרי שהזזנו את הפחד, יש מקום גם לאימה ברגע הקונקרטי. אבל דבר ראשון, לא לפחד מההתגלות. כי ההתגלות היא חרדה מן המציאות, היא חריגה מן המציאות. ההתגלות יוצאת מן הכלל, והכלל הוא הבטוח, הכלל הוא היציב, אבל הכלל הוא גם המקום שבו לא תמיד יש התחדשות, שבו לא תמיד יש מפגש עם האלוהי. המערכת הקוגניטיבית שלנו נועדה לשמור על שלמות האישיות בלי הפריצות האלו, אבל יש לנו גם את האפשרות לחוות את הפריצות. אני עדיין לא מדבר על האפשרות לחוות את ברית בין הבתרים מחר בבוקר, אני מדבר על משהו אחר, ועוד רגע ניגע בזה, עוד כמה רגעים. ההתגלות הבאה שאני רוצה לגעת בה, אחרי שעסקנו באל תירא, בשימת הפחד בצד, ובנוכחות של האדם אל מול האל, ביכולת לדבר עם האל בתוך החוויה, חוויית ההתגלות. אגב, רק נציין שבחוויות ההתגלות הבאות, אברהם מממש את מאפייני אישיותו האבהיים, האחראיים, בדיאלוג שעוסק בסדום. אחר כך בעקדה, האל אומר לו בפועל, אל תירא. הוא מעביר אותו את החוויה של הפחד עד לקצה, ואז אומר לו, אתה יכול לשחרר את זה. הפחד הוא לא הפלטפורמה דרכה אנחנו מתקשרים. כך אומר האל לאברהם, לצאצאיו, למי ששומע את סיפורה, למי שקורא את המקרא. ההתגלות הבאה שאני רוצה לגעת בה, שאני מזמין אותנו להרהר בה, היא ההתגלות ליעקב. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה ויפגע במקום. מה זה ויפגע במקום? אני רוצה לעמוד רגע על המילים האלה. מה זה ויפגע ויפגוש? מה זה לפגוש מקום? יעקב הולך ופוגש מקום. הוא יודע שבמקום הזה משהו, יש איזושהי משמעות. כמו סבו אברהם, אברהם שהולך ואומר, אדוני יראה, אנחנו נגיע למקום ונדע, אנחנו נחווה את המקום. כמה פתיחות של חושים פנימיים נצרכת ברגע הזה. וילן שם, כיווה השמש, השמש, ויקח מאבני המקום, ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא. והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו. ויאמר, אני אדוני, אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, וכו' וכו' וכו', והוא מבטיח לו שהוא ישמור אותו, ויהיה איתו בדרך, והנה אנוכי עמך. ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי? וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? יעקב חולם. הוא לא היה מוכן להתגלות. הוא ידע רק שיש מקום, המקום הזה יתאים לו למנוחה. והוא נח, ותוך כדי שינה הוא חווה את ההתגלות. כאשר הוא מתעורר פתאום תופס אותו הפחד. כלומר, וואו, מה חוויתי עכשיו? אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים.
וישכם יעקב בבוקר, ומה הוא עושה? ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. יעקב לא נשאר רק בחלום. הוא מעגן את החוויה שלו בפעולה, בריטואל. הוא מוריד את זה לאדמה. הוא מעמיד את זה, מנחיח את זה על פני האדמה. ויקרא את שם המקום ההוא בית אל וכו'. וידר יעקב נדר למור, ושימו לב לדבר הזה, כי זה מלמד אותנו עוד שיעור בהתגלות. אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי ושלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. יעקב עושה הסכם. יעקב עושה תנאי מלא עם האל. הוא אומר, אם אתה תשמור אותי, אם אתה תקיים את ההבטחות שלך, אז אתה תהיה לי לאלוהים. אבל יש פה משהו יותר עמוק שיעקב עושה. יעקב לוקח את ההתגלות, לוקח את ההבטחה האלוהית, ומתחיל לסמן היכן הוא הולך לגלות אותה. פעמים רבות, מי מאיתנו שחווה חוויות רוחניות, מבית הכנסת ועד אל מול איתני טבע, ובהתרחשויות של מצבי תודעה שונים, החוויה לפעמים נשארת בזמן ובמרחב בה היא התרחשה. אבל יעקב כאן מסמן לעצמו היכן מעתה ואילך הוא הולך לחוות את הרשימו, את הרישום הזה של ההתגלות. היכן ההתגלות הולכת להמשיך להופיע? יהיה לי בגד ללבוש? זה חלק מההתגלות. יהיה לי לחם לאכול? אני אזכור את ההתגלות. אני אהיה שמור, אני אדע שההתגלות עדיין נוכחת איתי, שהאל נוכח איתי לא רק בזמן ובמרחב המקודשים, אלא הלאה לתוך החיים. ההתגלות הבאה גם היא של יעקב, אבל להתגלות מסוג אחר היא מפגש עם כוחות הרע, אפשר לומר. יעקב מעביר את כל אשר לו, את מעבר יבוק, ויקום בלילה הוא ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת 11 ילדיו ויעבור את מעבר יבוק ויקחם ויעבירם את הנחל ויעבר את אשר לו. יעקב לוקח את כל אשר לו ומעביר אותו אל העולם החדש, אל ארונה, אל ארץ כנען. והוא רגע נשאר בעולם הנוכחי שלו, כאשר כל הווייתו שם, והוא כאן, עירום מכל ההקשרים המשפחתיים, הרגשיים, הרכושניים, החומריים, הרוחניים והרגשיים. והוא כאן עירום, מכל ההקשרים, מכל הזהויות, נוכח אל מול מעבר יבוק, לבדו. כי זה עוד מפתח, היכולת להתנתק, להניח בצד, להשהות את כל הידוע, כדי שיגיע משהו חדש. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו, כי לפעמים זה מאבק. לפעמים המחשבות מבלבלות כאשר אנחנו מנסים להיכנס לריכוז, כאשר אנחנו מנסים לחוות איזושהי חוויית התבוננות. לפעמים משהו קורה לנו, משהו נורא חשוב הרבה פעמים, אבל שנראה לנו לא מוסרי אפילו לוותר עליו, כי צריכים אותי. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירקי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב באבקו עמו. האם אנחנו מסוגלים לדמיין את המאבק? האם אנחנו מסוגלים לחוות את המאבק? האם אנחנו מוכנים לחוות קושי בדרך אל החוויה של מצבי תודעה שונים, שאינם סטנדרטיים נורמליים? ואז אומר לו אותו איש, שאמו הוא נאבק, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים, ותוכל. וזה עוד מפתח שחוזר על עצמו בלא מעט התגלויות מקראיות. דיברנו על המיסטריום טרמנדום של רודולף אוטו. בחוויות התגלות ומצבי תודעה, חוויות רבות כאלו מאופיינות בקריסה של המערכת הקוגניטיבית, של הגוף. מה שמעניין פה זה ההכלה, ותוכל. יעקב מצליח לעמוד אל מול האל, כמו אבותיו, מצליח לעמוד מול האל, כאשר הוא מכיל את זה. הוא מתמודד, הוא עומד פנים אל פנים, ולא קורס. על אף הקושי, הוא לא קורס. היכולת לשמור על האני, כי אני, אני הוא, אמרנו קודם בלשון הכתוב. כאשר האני האלוהי עומד מול האני האנושי, פנים אל פנים, כאשר האני האנושי עומד מול האני האלוהי פנים אל פנים, הוא מכיל ותוכל
עומד איתן וניצב. זה מאוד שונה מהעמידה של האגו, מהעמידה שמתעקשת על כל הידוע, אלא זה להיות אני, היכולת להיות אני, גם מחוץ להקשרים, גם בלי ההבטחות והלבושים שאנחנו מחזיקים עלינו כדי להתגונן מפני הלא ידוע, או כדי לייצר לעצמנו חוויית יציבות. ההתגלות האחרונה שבה אני רוצה לגעת היא ההתגלות למשה. ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו כהן מדיין, והנהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא הר האלוהים חורבה, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו הוקל. משה רואה התעצמות של איתני הטבע. הצמח במלוא כוחו ממשיך לצמוח, האש במלוא כוחה בוערת, והם לא מכלים אחד את השני. ויאמר משה, אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה. מדוע לא יבער הסנה? בסקרנות כמעט ילדית. ומי מאיתנו שזכה לחוות את החוויה הזאת של להיות רואה צון, מכיר את העוצמה האדירה שתמונה בזה, ואת השקט, שקט עוצמתי וחזק, שנוכח ברגעים האלו של השהות עם הצון. סקרנות. ההסתקרנות מן המופלא. שזה בדיוק הצעד ההפוך מפחד, מרתיעה. וירא אדוני כי שר לראות, כאילו האל מחכה לראות אם הוא מגיע, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר, מנהג אבותיו בידיו, הנני. ויאמר, אל תקרא ולום. אני יודע שאתה סקרן, זה נפלא, אבל תהיה זהיר, של נעליך מעל רגליך. כי המקום אשר עליו אתה עומד, אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. צור הערקה, חבר את כפות הרגליים שלך על הקרקע. כי ההתגלות מצריכה, כמו כל פעילות חשמלית, מצריכה הערקה. חיבור לאדמה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, אם נחזור ליעקב. ההתגלות היא חיבור של שמיים וארץ. חוקר הדתות מירצ'ה אליאדה, עמד על כך שמקדשים עתיקים תוכננו באופן כזה שהם יהיו אקסיס מונדי, ציר העולם, חיבור של שמיים וארץ. במקרא, פעמים רבות האדם עצמו הוא ציר העולם, הוא מחבר שמיים וארץ בעצם הווייתו. וכאשר האדם נותר עומד, אם פיזית ואם מנטלית, תודעתית, נותר עומד אל מול האל, נותר עומד בחוויה, נותר יציב ונוכח, אזי הוא מממש בעצם הווייתו את היותו ציר העולם, את חיבור השמיים והארץ. משה, כאשר הוא עומד מול הסנה, הוא מחבר, הוא חווה את האדמה, רואה את הצומח, רואה את האש, חווה את התעצמות כוחות הטבע, וכאן אולי המקום להזכיר את הפרשנות של אברהם בן עזרא, למה הוא נס, כיצד פועלים נביאים ניסים, והוא אומר, אם נתרגם את זה לשפת זמננו, הם עולים בתודעתם, מבינים את הקוד, מבינים את התוכנה, ומשם יכולים להפעיל את הטבע. שזה תיאור יפה, ולאחר מכן משה באמת פועל על כוחות הטבע, קריאת ים סוף, מימרה, הוא פועל בתוך הטבע. הטבע נגלה בפניו, והוא פועל בתוך הטבע. שלוש ההתגלויות שציינו, שלושת המגולים שהזכרנו, אברהם, יעקב ומשה, מגלים את האל, חווים, פוגשים את ההתגלות בתוך הטבע. התרבויות הקדומות לפני עידן הכתב, ככל הנראה, חוו יותר הווה. ואני רוצה להסביר את הטענה הזאת. מתי אנחנו כותבים? כאשר אנחנו רוצים לשמור משהו לעתיד. כאשר אנחנו קוראים דבר מה שנכתב, אנחנו כאילו, אנחנו חווים הווה מעורב בעבר. מתי צריך תיאוריה? מתי צריך חוק? כאשר אנחנו לא יודעים, כאשר אנחנו לא מלאים באמון בהווה, במה שיהיה בעתיד. השם בו מתגלה האל לאבות הוא שם שדי. שם שמציג את פעולת האל בכוחות הטבע. השם המתגלה למשה בסנה הוא אהיה אשר אהיה. אהיה הוא השם שמניע, מאפשר לאדם להיות נוכח בהווה, הוא מסמל את הנוכחות בהווה, נוכחות מלאה בהווה, כאשר כולי מוקף הווה, נוכח בהווה, ואני לא דואג, לא מתכנן את מה שנמצא, לא דואג ממה שנמצא, מה שמחכה לי מעבר לפינה, מעבר לרגע, מעבר למקום בו אני נמצא.
ההתגלות הבאה שתבוא היא מתן תורה בהר סיני. בהר סיני יורד החוק לעולם, יורדות המילים, הדיבור האלוהי מקבל צורה קבועה. מעתה ואילך, כל מי שיחווה התגלות, כבר יש לו איזה בלופרינט, יש לו איזשהו, יש דבר שתמיד אמור להיות נוכח בהתגלות. ההתגלות כבר קצת פחות ישירה. וכל כתיבה, וכאן אני לא מדבר על עשרת הדיברות אולי, אלא על, על, על ריבוי הספרים שאנחנו חווים עד ימינו אנו, כל מילה שנאמרת, כאן ועכשיו אפילו, המילים שאני אומר, כל מילה שנכתבת ונועדה לעורר את הרוח של האדם, היא בעצם ביטוי להסתר פנים. כי אם היה גילוי פנים, לא הייתם צריכים להקשיב לי, הייתם הולכים פשוט וחווים אותו. לא היה צורך בשום עוררות של התודעה, כי התודעה הייתה ערה. ההופעה של החוק מסמלת איזשהו מעבר. על המעבר הזה אנחנו נדבר בפעם הבאה, רק נסכם את מה שהיה עד עכשיו, שלוש הדמויות עליהן דיברנו חוות את האלוהות בטבע. האם זה כל כך רחוק מאיתנו לחוות את האלוהות בטבע? אנחנו חווים התעצמות בטבע, אבל היו, אנחנו חווים את תעצומות הטבע ומתרגשים מהן. זו חוויה שזמינה לנו. החוויה הזאת נפוצה מאוד בעולמות שמניים, בהם האדם מתחבר לאיתני הטבע, נוכח בטבע, אלה עולמות שפיתחו את זה מאוד מאוד חזק. התרבויות היהודיות שברובן התפתחו ב-2000 השנים האחרונות ויותר, מ-2500 שנים האחרונות התפתחו במרכזים אורבניים, יכול להיות שקצת פחות הדגישו את המוטיב של החיבור הנוכח והמיידי לטבע. והדברים האלה, היכולת להתחבר לאיתני הטבע, היכולת לחוות את הטבע כמעצים רוח, ככלי מכשיר להתגלות, כמרחב להתגלות, זו אפשרות זמינה לכולנו. כגודל הכלים שאנחנו פותחים, כגודל ההעזה, כגודל שימת הפחד בצד, כגודל היכולת להתנתק מן הידוע ומן המוכר, מן המאבטח והמגן, כך גודל ההזדמנות שלנו לחוות את עוצמת ההתגלות. אז אולי איננו יכולים לחוות אלוהות מתגלה בסנה בוער, רובנו, אולי רובנו לא יכולים לחוות חוויה בסדר גודל של מעמד הר סיני, אבל הטבע הוא כאן, והמפגש עם הטבע הוא כלי ראשון במעלה וראשון בזמן למפגש עם אפשרות ההתגלות. האם הדבר הזה מלווה את חיינו? האם החיבור שלנו לטבע נוכח בחיינו? האם אנחנו מחוברים לגורם הטבעי הבסיסי והראשון ביותר, גופנו? כל אלו שערים להתגלות. בתחילה, כמובן, לאיזושהי השראה רוחנית, או אפילו עונג פשוט, שמחה, שמחת חיים פשוטה. היסוד הזה, אבל השער הזה של החיבור לגוף, החיבור לגוף העולם, החיבור לטבע כפי שהוא, התבילה במעיינות, בטבע כמעיין, ביערות, באיתני טבע, וגם בטבע הפשוט כמו העציץ שאני רואה כאן מבעד לחלוני, כל אלו הם שערים לחיבור ישיר יותר עם ההווה. בפרקים הבאים, במפגשים הבאים שלנו, נדבר על התגלויות מסוג אחר, לאט לאט נתקרב לזמננו אנו, ועד לשבוע הבא, היו בטוב.